שבת נקרא על השליחים ששולח משה רבנו למלך אדום כדי שיבקשו ממנו שייתן להם לעבור בארץ שלו בדרך כשהם עוברים לארץ ישראל. ושימו לב באיזה לשון יפה אומר משה רבנו לשליחים שיגידו לו, נעברנה בארצך, לא נעבור בשדה ובחרם ולא נשתה מי באר, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל עד אשר נעבור גבוליך. אומר להם משה רבנו, תבקשו ממנו בלשון פשוטה, בלשון ברורה, לא רוצים להזיק לך לשדות, לא רוצים להזיק לך לכרמים, לא רוצים שום דבר, אנחנו רוצים לעשות קפנדריה, קיצור סך הכל, לא נוכל מהאוכל שלך, לא נוכל מהאוכל שלנו ולא נשתה מי באר. היה להם בארות? היה להם מים של בורות. מה זה לא נשתה מי באר? באר היה לעם ישראל. אז מה אומר משה רבנו, תגידו לו ולא נשתה מי באר? אלא אפילו שאנחנו יש לנו באר שמתגלגלת איתנו, בארה של מרים, ויש לנו מן שיורד איתנו, אנחנו לא נשתה מהמים של הבאר שלנו. אנחנו נעשה לך פשיטה על הסופרים, כל אחד יקנה ארטיק וטרופית, שתי שקל כפול 600,000, כמה יוצא? 1,200,000 בכמה ימים, שווה או לא שווה? ככה אתה גם תניע את הכלכלה שלך. לא מחפשים לא ימינה לא שמאלה, נאכל מהאוכל שלך, נקנה אצלך למרות שאנחנו לא צריכים, נשתה מהמים שלך, לא מהמים שלנו, רק תן לנו לעבור בארץ שלך. מה עונה מלך אדום? ויאמר אליו אדום, לא תעבור בי. למה? פן בחרב אצא לקראתך. מה פירוש המילה פן? מה זה פן? אולי. אומר לו מלך אדום, אל תעבור בארץ שלי. למה? אולי אני אצא בחרב לקראתך. זה מלך הפכפך, אולי אני אצא בחרב לקראתך. יש לך משהו נגדי, תגיד עכשיו, אין לך משהו נגדי, תפדל, תעבור, הכל בסדר. אומר הספורנו, והדברים יפים גם כן להיום. אומר לו מלך אדום, אני אין לי בעיה שתעבור. עכשיו אני יכול לתת לך אישור לעבור. מה יהיה בהמשך? אין לי שליטה על עצמי אפילו. אני לא יודע מה יהיה. פן בחרב אצא לקראתך, פתאום אני אחטוף איזה סיבוב, ואז מה? אני אחליט להילחם איתך. יכול להיות שאני אהיה נחמד איתך בהתחלה, יכול להיות גם עד הסוף, אבל יכול להיות שבאמצע מה יהיה? פתאום אני אצא בחרב לקראתך, אני לא יודע מה יהיה. גוי הולך לעבודה בבוקר, מדבר עם אשתו בלילה, נלך לחתונה וכו' וכו'. מישהו יצבן אותו, הוא מחליט להיות שי, תופס את האוטו שלו, פתאום רואה איזה חייל, רואה איזה יהודי, יאללה, מסובב את ההגה שלו, הורג אותו, מת איתו ביחד גם כן. פן בחרב אצא לקראתך, אני לא יודע מה יהיה איתי, אני גוי, גוי אין לו אחריות, כי הרצח טבוע איפה? הרצח טבוע בדמו. ככה כותב לנו רבנו בחיי, לכל אומה יש את הכוכב שלה, והכוכב של עשיו מה הוא? מאדים. מה זה מאדים? אומר רבנו בחיי, כוכב מאדים ממונה על הדם ועל החרב ועל המלחמות. דם, חרב ומלחמות, זה גוי. אומר לו מלך אדום, תשמע, אני לא מפחד על עצמי, אני מפחד, לא מפחד על הארץ שלי, אני מפחד עליכם. אתה לא יכול לדעת איזה מלחמה תתפתח תוך כדי שאתם עוברים. לכן לא תעבור בי, פן בחרב אצא לקראתך, אולי פתאום אני אפתח נגדך במלחמה, אין לי שליטה על עצמי. לטובתכם, עדיף לכם שלא לעבור. טוב, אין אפשרות לעבור, אתה לא רוצה לתת לנו לעבור, לא צריך. מה עושים עכשיו? עושים סיבוב. בן אדם שיודע שעוד כמה ימים הוא מגיע ליעד, פתאום עכשיו הוא צריך לחזור אחורה ולעשות סיבוב. זה לא כמו אדם שמראש יודע שהוא צריך ללכת איזה שבועיים בדרך. תאר לעצמנו, אדם הולך לחתונה. היום יש ווייז, נכון? אז מראה לך, עוד 20 דקות אתה באולם. בסדר? פתאום הווייז קופץ מ-20 דקות, 45 דקות. מה נהיה? כל בני הבית, אתה רואה שנמצאים באוטו, כולם לחוצים. אם מראש היית הולך 45 דקות, הכל היה בסדר. ותקצר נפש העם בדרך. אחרי שראו שהם לא יכולים לקצר דרך מלך אדום, וצריכים לעשות סיבוב, ותקצר נפש העם בדרך. התחילו לכעוס. על מי? התחילו לדבר לשון הרע. וידבר העם באלוהים ובמשה.
ישבו את משה רבנו לקדוש ברוך הוא באותה דרגה, דיברו על שניהם ביחד. מה אומרים להם? למה העליתונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הכל אוכל. בשביל מה העליתם אותנו ממצרים? כדי שנמות במדבר? אין לנו פה לא לחם ולא מים, דבר אחד יש לנו. מה יש לנו פה? רק את המן. נפשנו קצה בלחם הכל אוכל. כמה אפשר לאכול מן? תראו, מתי הם אומרים את הטענה הזו, נפשנו קצה בלחם הכל אוכל? לפני שנכנסים לארץ. בואו נלך אחורה 40 שנה. מה אכלתם אחורה 40 שנה? מה אכלו? מן. הכל היה בסדר, נכון? מצוין. זה מזכיר לנו את הטענה, איזה טענה? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים, את האבטיחים, את החצילים, ועתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אל המן עינינו. את הטענה הזו עם ישראל טענו מתי? מיד כשיצאו ממצרים והתחיל לתת להם הקדוש ברוך הוא מן, אז התחילו להגיד מי ייתן מותנו במדבר, היינו אוכלים בשר, ביושבנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לשובע. 40 שנה עכשיו אכלו מן, הכל היה בסדר. פתאום לפני שהם נכנסים לארץ ישראל, פתאום הם חוזרים לטענה שהייתה לפני 40 שנה, זכרנו את הדגה, פתאום המן נהפך להיות לחם כלוקל. איפה הייתם 40 שנה? הרבה אנשים מתחתנים, הוא הולך לבית של האישה, של ההורים של האישה בשבת, עדה אחרת, מאכלים אחרים. אבא שואל אותו, נו, איך היה שבת? האמא שואלת אותו, איך היה האוכל? אין כמו האוכל שלך, איזה אוכל, תראה, כל מיני סגנונות, אנחנו לא רגילים לדברים האלה. אולי נראה לי אני יותר לא עושה שמה שבתות. אבל עובר שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, בסוף מה? אין לו ברירה, בעל כוחו עונה אמן, זה נהפך להיות לו אוכל טעים. 40 שנה מה אכלו עם ישראל במדבר? 40 שנה אכלו מן, לא דיברו. פתאום נפשנו קצה בלחם הכלוכל. אז כשירד המן בהתחלה, אולי לא התרגלתם, אז אמרתם זכרנו את הדגה. עבר 40 שנה, זה הלחם שיש לכם, הכל בסדר. פתאום אחרי 40 שנה, לפני שנכנסים לארץ ישראל, נפשנו קצה בלחם הכלוכל. איפה הייתם 40 שנה? הכל היה בסדר. או יותר נכון, מה קרה עכשיו ש40 שנה היה הכל טוב? מה קרה עכשיו שלא טוב לכם? יותר מזה, הקדוש ברוך הוא רואה שהם מתלוננים, וידבר העם באלוקים ובמשה, אני מביא לכם מן. קום שתגידו לי תודה רבה, תברכו לי ברכת המזון, תודו לי, תשבחו אותי, לא צריכים ללכת לסופר, לא לשוק, לא לזרוע, לא לקצור, לא לאפות, שום דבר. אתה פותח את הדלת, יוצא כמה פסיעות אם היית צדיק, לוקח את המן ולא עדיף המרבה והממית לא החסיר, אוכל את זה, אין פסולת, אין שום דבר, המן היה נבלע באיברים, לחם אבירים אכל איש, אומרת הגמרא ביומא דף ל"ח, לחם שנבלע ב-248 איברים. מה יותר טוב מזה? לא צריך לבשל, לא צריך מקפיא, לא צריך לתגן, לא צריך סירים, שום דבר. אתם באים טוענים לי נפשנו קצה בלחם הכלוקל? אני אעניש אתכם. מה העניש אותם הקדוש ברוך הוא? וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים. מה זה השרפים? הארסיים, לא סתם נחשים. וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. אני נותן לכם מן, במקום שתגידו לי תודה רבה אתם מתלוננים, חייכם שמה? שיקישו אתכם, יקישו אתכם הנחשים. ופה נשאלת השאלה, למה דווקא נחשים? למה לא שלח עליהם דובים? למה לא פתח את האדמה כמו בפרשה הקודמת אצל קורח, וכל מי שדיבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא ומשה היה נבלע ישר באדמה? שולח הקדוש ברוך הוא את הנחשים השרפים וינשכו את העם, מזה מתים עם רב מישראל? למה דווקא נחשים? קושייה שלישית ואחרונה, רואה משה רבנו כל שנייה מישהו אחר נופל, בא הנחש, מקיש את זה, מקיש את זה, מתפלל הקדוש ברוך הוא שיעצור את המגפה הזו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יש לי פתרון בשבילך, מה? עשה לך שרף ושים אותו על נס, תעשה ציור של נחש, דמות של נחש, שים אותו על מקום גבוה, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. כל מי שהנחש מקיש אותו, אז מה יעשה? יסתכל על זה ועל המקום, על המקום יתרפא. מסיים את התורה בפסוק, והיה ביעס משה נחש נחושת, באמת כמו שציווה אותו הקדוש ברוך הוא, עושה נחש נחושת, שם אותו על הנס, והיה אם נשך הנחש את איש
והביט אל נחש הנחושת וחי. אומר רש"י במקום, מה פירוש המילה והביט? מה זה והביט? יש לנו הסתכלות ויש לנו להביט. מה ההבדל בין הסתכלות ללהביט? הסתכלות זה משהו בקראי. להביט מה זה? להתבונן. יש אדם הולך ברחוב, ראה איזה מראה אסור, בעל כורחו, הוא הלך. מה הוא עושה? הוא הסתכל, מיד הוא מוריד את העיניים שלו, ממשיך בדרך כרגיל. אבל יש אדם נהפך להיות מעברר, על המקום מסתכל ועוד הולך. אם הראה, אם המראה הולך איתו ביחד גם כן, עד שהוא נתקע באיזה משהו. לא ככה? להביט זה להסתכל בכוונה. להסתכל מה זה? בהעברה בעלמה. אם אדם היה מסתכל על הנחש שעשה משה רבנו, היה מתרפא או לא היה מתרפא? לא היה מתרפא. מה היה צריך לעשות? והביט אל נחש הנחושת. מה זה והביט? תתבונן, תעשה כוונות. איזה כוונות אני אעשה? מה יש להתבונן? אני רואה נחש, מה יש להתבונן בנחש? אם היית מסתכל לא היית מתרפא, אם היית מתבונן ישר היית מתרפא. מה ההבדל? למה צריך להתבונן דווקא בנחש ורק אז אתה מתרפא? אז מי ששופך לנו אור על שלושת הקושיות האלה זה רבנו החתם סופר, והוא מתרץ את שלושת הקושיות בתירוץ אחד. אומר החתם סופר ככה: עם ישראל שיצאו ממצרים, אותו הדור, מה נקרא אותו הדור? דור יוצא מצרים. הם היו עדיין עבדים במצרים, הם באמת זכרו את המאכלים שהם אכלו במצרים, זכרו את הקישואים, זכרו את האבטיחים, זכרו את הבשר, את הדגים. פתאום עכשיו במדבר, מה מוריד להם הקדוש ברוך הוא? מן. ויאמרו אישי לחיו מנו. מה זה? זה אוכל בטעם בשר. מה זה אוכל בטעם בשר? אנחנו רוצים בשר, לא רוצים אוכל בטעם בשר. זה אוכל בטעם דגים. אתה יודע מה? בוא נקצר את הדרך. כל טעם שאתה רוצה לטעום באוכל הזה אתה טועם. מיד כששמעו את זה וטעמו, באמת אתה טועם טעם של דגים, טועם טעם של בשר, טועם טעם של אבטיחים, מיד הם התעוררו למה? למה שהם זכרו, שהם זכרו מה שהיה במצרים. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם. מה הכוונה? אתה רוצה לאכול דגים? קח את המן הזה, איזה טעם שאתה רוצה לאכול בו תאכל. אתה יכול לאכול טעם של דגים במן הזה או לא יכול? אז תכוון טעם של דגים. לא, אנחנו לא רוצים טעם של דגים, אנחנו לא רוצים טעם של בשר, אנחנו רוצים ריח של בשר. אנחנו לא רוצים טעם של חצילים, מה אנחנו רוצים? להריח את הריח של החצילים, את הריח של השומים. למה? כי הם זכרו עדיין מה הם אכלו, איפה? במצרים. לכן באו למשה רבנו ומה טענו לו? ועתה נפשנו יבשה אין כל, בלתי אל המן עינינו. יש פה את כל הסוגים של הטעמים, אבל אתה לא רואה את זה בעין. אנחנו רוצים להריח את האבטיחים, להריח את הבשר, להריח את השומים. הריח הזה חשוב לנו. זה היה מתי? כשיצאו ממצרים. מיד כשירד להם המן בפעם הראשונה, התחילו להגיד זכרנו את הדגה, כי באמת הם זכרו מה שאכלו במצרים. אבל במשך ה-40 שנה האלה, מה קרה לאותו הדור? מה קרה לאותו הדור במשך 40 שנה? מתו, במדבר הזה יתאמו ושם ימותו. מי אכל 40 שנה מן במדבר? הבנים שלהם. עכשיו אני שואל אתכם, הבנים שלהם יודעים מה זה בשר? ראו פעם בשר? הבנים שלהם ראו פעם מה זה אבטיחים? ראו מה זה שומים? ראו מה זה בצלים? הוא אומר, מור אבי אמר עליו השלום, אמר לי לכוון טעם של שומים. הוא יודע מה זה שום? מראת אמי אמרה לי לכוון טעם של בשר. הוא יודע מה זה בשר? 40 שנה הם אכלו את המן במדבר ולא דיברו מילה. הגיעו לאיפה? בדרך לארץ ישראל. פתאום הם עוברים מהגבולות של המואבים, של האמוריים, של האדומים. פתאום רואים סטקייה, שועד הסטקייה. זה אוכלים בשר. מה זה אוכלים בשר? לא ראינו אף פעם בשר. באמת אני מכוון בשר כבר 40 שנה, בוא תראה לי מה אני מכוון. פתאום הם רואים עולה עשן, פתאום רואים חנות פלאפל, פתאום רואים ירקן. התחילו לקנה במי? התחילו לקנה במואבים, באדומים, באמוריים. באו למשה רבנו, מה הם אומרים לו? הם לא אומרים לו זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם. הם לא אומרים לו אנחנו זוכרים את הקישואים, כי הם לא זוכרים, הם לא יודעים מה זה בכלל. מה הם אומרים לו? נפשנו קצה במה? מה לכם הקלוקל? איזה מין אוכל זה? אתה מביא לנו את הג'לי הזה, את המן הזה בטעם בשר? אנחנו לא רוצים בטעם בשר. ראינו בסטקייה איך כולם יושבים מסביב לשולחן, עלה עשן באפו, לא?
ואיזה ריח יש לנו. אומר החתם סופר, אלה שטענו זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, ואלה שטענו ונפשנו קצה בלחם הקלוקל, זה לא אותם אנשים. ההורים שלהם שהיו במצרים, הסבים שלהם שהיו במצרים, הם זכרו את מה? את הדגה שאכלו במצרים. לכן התלונה שלהם מה הייתה? בלתי אל המן עינינו, ועתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אל המן עינינו. אלה שטענו ונפשנו קצה בלחם הקלוקל, זה הבנים שלהם. 40 שנה הם אכלו, לא היה להם שום טענה. למה? כי הם לא ראו כלום. ברגע שראו דברים אחרים והתחילו לקנות, הקינה, התאווה והכבוד, מה עושים? מוציאים את האדם מן העולם. וידבר העם באלוקים ובמשה, למה הילתונו במצרים? מה יש לנו לאכול את האוכל הזה? אבל חביבי, 40 שנה היה הכל טוב, מה קרה? כל עוד שלא קינית במישהו, כל עוד שלא פזלת לשולחן של השני, לבית של השני, הכל בסדר. ואפשר לראות את זה בחוש היום. אדם שומר על הקן של המשפחה שלו, יכול להיות שנים רבות, פוזל ימינה שמאלה, על המקום מתפרק לו הבית. אבל 40 שנה היה בסדר, 50 שנה הכל היה בסדר. כל עוד שהסתכלת בארבע עמות שלך, איזה הוא עשיר השמח בחלקו של השני? לא, בחלקו שלו. ברגע שאתה מסתכל על חלקו של השני, פתאום הבית נהיה קטן, פתאום צריך להחליף את האישה, צריך להחליף את המכונית, צריך להתקדם, וכן על זה הדרך. אומר החתם סופר, השורש שגרם להם לבוא ולדבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא ועל משה, זה מהקנאה, מהעין שראו את הסתקיות של האמוראים, נפשנו קצה בלחם הקלוקל. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר להם, אתם מדברים על הלשון הרע? אתם לא מתביישים? קום ללכת לשוק, לעמוד בסופר, לשלם כסף על עגלה, למצוא חנייה, לזרוע, לקצור, לחוש. אני מקצר לכם את הדרך, מביא לכם אוכל מוכן. למה אתם מתלוננים? בכל זאת אתם מתלוננים? וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים. למה דווקא נחשים? אז אומר לנו המדרש, מה ראה להיפרע מנחשים? אומר המדרש, לפי שהנחש הוא הראשון בעולם שמה עשה? דיבר לשון הרע. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא נחש שהתחיל בלשון הרע תחילה, ויפרע ממספרי לשון הרע. אתם קודם כל פתחתם בלשון הרע, אז אני שולח לכם את הסמל של הלשון הרע. הראשון שדיבר לשון הרע בעולם, מי היה? הנחש. זה התרופה שלכם, דבר ראשון. ככה כותבת לנו הגמרא גם כן במסכת תענית בדף ח' על הפסוק, מה ידכתיב אם ישוך הנחש בלא לחש, ומה יתרון לבעל הלשון? אומרת הגמרא, לעתיד לבוא, כל החיות מתקבצות מסביב לנחש. אומרים לו, תראה, האריה דורס ואוכל. יש לו הנאה לפחות במה שהוא עושה. הזאב מה עושה? טורף ואוכל. אתה יוצא מהחור שלך, כמו בעזה, מקיש ונכנס בחזרה לחור. מה היתרון יש לך? מה עונה להם הנחש? ומה היתרון? לבעל הלשון. יש אנשים אוהבים לדבר לשון הרע, ולפעמים בזה שהם לא מדברים לשון הרע, זה הלשון הרע הכי גדול. מה היתרון שאתה מזיק לו? בא מישהו שואל אותך, תגיד לי, איך פלוני? אני רוצה לקחת אותו שותף, אני רוצה את הבת שלו בשביל הבן שלי. אז לפעמים מותר להגיד, לפעמים אסור להגיד. לפעמים יש אנשים שהוא לא רוצה להגיד שהוא לכלך עליו, אז מה הוא אומר? שמע, תחשוב שלא הייתי שבת בבית כנסת, שאל מישהו אחר. מה הכוונה? מה הכוונה? או אני מעדיף לא לדבר שום דבר. אתה מבין? כי בהפעם הרגו איש. אתה בא ומדבר לשון הרע? העונש על לשון הרע, מהו העונש על לשון הרע? הנחשים. הראשון בעולם שדיבר לשון הרע זה היה הנחש. אבל יותר מזה, למה שלח להם הקדוש ברוך הוא דווקא נחשים? אמרנו, מאיפה בא להם הלשון הרע לדבר? מאיפה? מה השורש של הלשון הרע שהם התחילו? הרי 40 שנה הכל היה בסדר. מה קרה? התחילו לדבר לשון הרע? הקינה. החטא הראשון שהיה בעולם, איזה חטא היה? חטא עץ הדעת. מאיפה בא חטא עץ הדעת? מאיפה בא חטא עץ הדעת? הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, מכל העץ אשר בגן אכול תאכל. יש לך דובדבנים, יש לך מישמישים, אנונה, תותים, הכל יש לך בהכשר גדול. ומפרי העץ אשר בתוך הגן, ממנו אל תאכל. מעץ הדעת הזה, ממנו אל תאכל. מה התאווה של אדם הראשון לאכול דווקא מהעץ הזה? לא שאני משאיר אותך רעב. אני אומר לך, מכל העץ אשר בגן אכול תאכל. אומרת לנו הגמרא במסכת סנהדרין דף נ"ט עמוד ב', רבי יהודה בן תימא אומר,
אדם הראשון מסב בגן עדן היה, והיו מלאכי השרת צולים לו בשר ומצננים לו יין. הוא יושב בגן עדן בסבא, מסב, מלאכי השרת עושים לו על האש. איזה בשר היה בזמן, באותו הזמן. מצננים לו יין ישן ששמור מששת ימי בראשית. הציץ בו הנחש, ראה כבודו ונתקנה בו. אומר, תראה, זה יותר מדי טוב לו. יושב רגל על רגל בסבא, מלאכי השרת צולים לו בשר, ומצננים לו יין. בוא נפיל אותו. מה עשה? מיד הביא לחווה לאכול מעץ הדעת, והיא נתנה, ותיקח גם מפריה, הביאה לבעלה ואחד. מפה התחיל החורבן של העולם. מפה קודם כל נגזר מיתה על העולם. מפה אנחנו עד היום מקיימים את הקללה בהידור. איזה קללה? בזיעת אפיך תאכל לחם. בגלל מה? בגלל חטא עץ הדעת. חטא עץ הדעת ממה בא? מהקינה. מי הגורם לזה? הנחש. אם הנחש הוא הגורם לקינה, והנחש הוא סמל של לשון הרע גם כן, הוא השורש שלו לשון הרע, מה עשו עם ישראל? וידבר העם באלוקים ובמשה. התחילו לדבר לשון הרע על מי? על משה, על הקדוש ברוך הוא ועל משה. והלשון הרע הזה בא בעקבות מה? בעקבות הקינה. אם הנחש הביא את כל הגזרות לעולם, את כל הכללות לעולם בגלל הקינה, והנחש הוא שורש של לשון הרע, הביא עליהם הקדוש ברוך הוא דווקא מה? הביא עליהם דווקא את הנחשים. אז למה הביא עליהם נחשים שרפים? אתה יכול להביא להם גם נחשים רגילים. גם נחש רגיל הוא בא, הוא סמל של לשון הרע ושל קינה. למה מביא להם דווקא את הנחשים השרפים? קודם כל, מה פירוש השרפים? מה זה השרפים? קוברות, אלה החזקים, לא? ששורפים עם הארס, למה דווקא? ידוע שהאדם יש לו ארבע יסודות. ארמה, אש, רוח, מים, עפר. יש אדם, הפתיל שלו, כמו שאומרים, קצר. ויש כאלה שנולדו ללא פתיל. ללא פתיל, אבל עם מצד, לא? יש. יש כאלה, אתה רואה, שברד, לא נע ולא זע. מה שתגיד לו, לא מתייחס. מאיפה זה בא? למה אתה יותר חם המזג, והשני יותר רגוע? תלוי מה השורש שלך. אש, כן? רוח, מים, עפר. יש אדם שהיסוד שלו ממה? מאש. כל דבר מה קורה? כל דבר נדלק. חם המזג. יש אדם היסוד שלו רוח. גאווה. עושה עליך רוח, כמו שאומרים. אני ואני ואני סיפורים. יש אדם היסוד שלו מים. מה זה מים? תענוגות. מבית מלון לבית מלון. משבת חתן לשבת חתן. כל ימיו חגים. ויש אדם שהשורש שלו עין, עפר. מה זה עפר? עצלות, ענווה, עצלות. הקינה, השורש שלה מאיזה מידה? הקינה מאיפה? מאש. מי אומר? שלמה המלך אומר לנו בשיר השירים, קשה כשאול קינה, רשפה רשפה אש שלבת יא. עם כל מה שבא לעם ישראל לדבר לשון הרע, מאיפה זה בא להם? מהקנאה שקנאו באומות העולם, וכתוצאה מזה דיברו לשון הרע. מה שולח להם הקדוש ברוך הוא? את הנחשים. איזה נחשים? השרפים. למה? הקנאה מה עושה? מהאש. האש שורפת. וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. נשאר לנו הקושייה האחרונה. מה הייתה הקושייה האחרונה? מי שמסתכל על נחש הנחושת ששם משה, מתרפא או לא מתרפא? לא מתרפא. מה היה צריך לעשות? והביט אל נחש הנחושת וחי. אם זה סגולה, לא צריך לכוון. סגולה, זה עוזר, מה אתה רוצה? מה שתעשה, זה הסגולה. תקרא, כיוונת, לא כיוונת, זה טוב. פה אתה צריך והביט אל נחש הנחושת. מה זה והביט? אתה צריך להתבונן. למה? אומרים המפרשים פשוט מאוד. הנחש הוא מרפא? הנחש לא מרפא. אלא מה? בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, רגע, הם דיברו עליי לשון הרע,
והלשון הרע הזה בא כתוצאה ממה? ממידת הקנאה. מצוין. עשה לך שרף ושים אותו על נס, רק מי שמביט בו מה? יכול להתרפות. מה הכוונה? מה יש לכוון שאתה מביט בנחש? מה יש לכוון? תדע לך, הנחש השורש שלו מה? מידת הקנאה. ממידת הקנאה של הנחש מה נהיה? נהיה חורבן שלם בעולם. הוא החטיא את האדם הראשון, ועד היום בעצם אנחנו משלמים על זה, נגזר מיתה על האדם, ובזעת אפיך תאכל לחם. תדע לך, תסתכל על הנחש, אין לך כוונות מיוחדות. תראה, השורש של הקנאה לאיפה הביא את העולם? השורש של הקנאה הביא את העולם לחורבן. אם אתה עכשיו מבין את הלקח שמהנחש נהיה חורבן, אז אתה לא תקנה. אם אתה לא תקנה, לא תדבר לשון הרע. לכן רק מי שהיה מביט, מסתכל, מתבונן בפועל, לא נחש ממית ולא נחש מחיה, אבל מתבונן בפועל מה היה יכול לקרות, מה עשה הנחש בעולם כתוצאה מהקנאה, רק אחד כזה, והביט אל נחש הנחושת וחי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל המפרשים הסבירו בדרך אחרת גם כן, למה שולח להם הקדוש ברוך הוא דווקא נחשים. יש בגמרא במסכת יומא בדף עין וו עמוד ב', הגמרא שואלת, שאלו תלמידיו את רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה לא ירד להם המן לישראל פעם אחת בשנה? המן היה יורד כל כמה זמן? כל יום. ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו. תגיד לי, אתה הולך לסופר כל יום? לא. מתי אתה הולך לסופר? פעם בשבוע, פעמיים, פעם בשבועיים. תלוי במשפחה, גדולה יותר, קטנה יותר. יש אדם הולך לסופר כל יום? אולי מי שמשעמם לו, לא? אבל אדם נורמלי, עובד, לומד, הולך פעם בשבוע, עושה קנייה, שלום על ישראל. יש הולכים פעם בחודש, כל אחד לפי עניינו. אבל כל יום ללכת לסופר, להביא שמן, להביא חלב, להביא גבינה, לא מצוי. אם ככה, שואלים את רשב"י, למה יורד להם המן לישראל כל יום? תן להם פעם בשבוע, תן להם פעם בחודש, פעם בשנה. תראי, קדוש ברוך הוא לא יכל להוריד להם פעם בשבוע בשביל כל השבוע וישאר תראי. הרי לפני המבול היה יורד להם גשם פעם בכמה זמן? פעם ב-40 שנה. זהו, וזה היה מתייבש? זה היה מרווה את האדמה 40 שנה. אז תוריד להם מן פעם בשבוע, תשאיר אותו טרי כל השבוע, זה לא בעיה. ככה שאלו את רשב"י. אומר להם רבי שמעון בר יוחאי, אמשול לכם משל למה הדבר דומה. למלך בשר ודם שיש לו בן אחד. התחתן הבן הזה. נגמר השבע ברכות, נגמר הירח דבש. בא לאבא שלו, אבא, אני לא עבדתי כל החיים, ויש מצווה בשנה הראשונה, מה? ושימח את אשתו אשר לקח, לא? אז שמח אותי גם, תחזיק אותי, לכל הפחות בשנים הראשונות. לא. אומר לו, אבא, אין שום בעיה. כמה נראה לך אתה צריך לחודש? אמר לו, אבא, נראה לי לחודש אני צריך 30,000 שקל. אמר לו, 30,000, אין בעיה. 30 כפול 12, כמה יוצא? 360, תביא את הפנקס צ'קים. אבא, אל תשכח שהשנה זה היה מעוברת גם כן. אבל עבר המעוברת. לא משנה, גם על החודש המעוברת. כמה ביחד? 400 עגול, יאללה. טוב, 400 עגול. חתם לו עם הטבעת. כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתם בטבעת המלך, אין להשיב. טוב, בסדר, תקפצו לבקר, נהיה בקשר. כן, כן, בעזרת השם. מתקשר אליו האבא במשך השנה, למה אתם לא קופצים? למה אתם לא באים? רוצים לראות אותך קצת. אבא, האישה אשר נתת עימדי, לא? ושימח את אשתו, צריך לטייל, צריך ללכת. טוב. אולי תבואו אתם, אומר לאבא שלו, אולי תבואו אתם. אני מלך עכשיו, יש לי אפשרות לבוא אליך, אני עסוק, מה אתה רוצה? כל השנה האבא מנסה לעודד אותו שיבוא, בקושי קופץ פה שם. אמר, אני אחכה לו עכשיו. מתי הוא הגיע? אחרי שנפדה הצ'ק ה-12.
בא לאבא, מה נשמע, מה שלומך, רצינו גם לבשר לך בשורה, יש יורש עצר קטן. או, סימן טוב, ברוך השם. מה עכשיו? השנה לא נסתפק ב-30, כמה אני רוצה? 40 יקנו, לא יוסיף. אומר לו, אין בעיה, איזה פנקס צ'קים להביא לך? איזה שאתה רוצה. הביא לו את הפנקס, אומר לו, אז תעשה חשבון, כמה יוצא? 40 כפול 12, כמה יוצא? 480, כמה ביחד אתה רוצה? 500, תביא את הפנקס צ'קים. מוביל את הפנקס צ'קים, רושם 10,000 שקל ראשון לחודש, כך. אומר לו, אבא, אמרנו 500,000, איך הגעת ל-10,000? אומר לו, אתה תקבל את 500,000, אבל אמרת לחודש כמה אתה רוצה? 40. 40 נחלק ל-4? 10. כל יום שישי תבוא, תאכל קובה פה, תבקר את האמא, תבקר אותי, אתה מקבל צ'ק 10,000 שקל, טוב או לא טוב? רגע, עכשיו הוא יבוא או לא יבוא? מהנץ הוא יבוא כבר, לא? בטח הוא יבוא, מהבוקר הוא יבוא. או, עכשיו כל יום שישי בא, שואל, מדבר, אומר המלך, פתרתי את הבעיה, את ה-500 אני אתן לך, לפחות אני ארוויח משהו. פה לקחת את הצ'ק מראש, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך, זה הכל. ככה אומר להם רבי שמעון בר יוחאי, זה המשל. הנמשל, אף ישראל, מי שיש לו 4 ו-5 בנים, היה דואג שמא מחר לא ירד מן, ונמצאו כולם מתים ברעב. נמצא כולם מכוונים ליבם לאביהם שבשמיים. אומר להם רשב"י, אם היה יורד המן פעם בשבוע, מה היה? פעם בחודש, אדם לא היה מרים את העיניים שלו כלפי מעלה. הוריד להם הקדוש ברוך הוא את המן דבר יום ביומו. למה? כי בלילה אדם מתעורר ב-2-3 בלילה, פתאום הוא אומר, רגע, נכון שכל החודש ירד, תאר לך שהיום לא ירד מן, מה עושים? אין קיוסקים, אין תבואה, אין תנורים, אין שום דבר. מתים ברעב, מה אפשר לעשות? ונמצאו כולם מכוונים ליבם לאביהם שבשמיים. אז מה יוצא לנו עד פה? למה יורד המן דבר יום ביומו? בשביל מה? כדי לחזק את האמונה של עם ישראל במי? בקדוש ברוך הוא. ככה כותב בספר באר ישראל, ויאמרו איש אל אחיו, מנו. מה זה מנו? איזה אותיות מנו? מנו, איזה אותיות זה? אמונה. מנו זה אמונה. כל מה שאני מוריד לכם את המן דבר יום ביומו, כדי לחזק את הקשר איתכם, כדי שאתם תאמינו בי. דבר יום ביומו. נוסיף מה שכותב רבנו בחיי. רבנו בחיי מחדד את הבקשה של עם ישראל, את התלונה של עם ישראל. מה? תראו, מה אומרים עם ישראל? כי אין לחם ואין מים. למה הוצאתם אותנו ממצרים להמיתנו במדבר? כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. אין לחם? הנני ממטיר לכם מחר לחם מן השמיים. אין לחם? היה לחם. ואין מים? היה בערה של מרים. אז מה זה אין לחם ואין מים? אלא יש לחם ויש מים. הכוונה, אומר רבנו בחיי, אין לחם ואין מים לימים רבים. יש לי היום לחם ומים, אבל אני רוצה לכל השבוע, אני רוצה לכל החודש, אין לי את זה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אם הטענה שלכם שאתם רוצים לחם ומים לשבוע שלם, לחודש שלם, זה כפירה. אני רוצה להוריד לכם את המן דבר יום ביומו, למה? כדי שאתם תאמינו בי. אתם מה אומרים לי? לא רוצים להאמין בך, רוצים פעם בחודש, פעם בשנה, עזוב אותנו. אם יש פה פגם בכפירה, וישנח אדוני בעם את מה? את הנחשים. למה? למה את הנחשים? היה יהודי אחד שבא לפני רבי שמחה בוני מפשיסחה, אומר לו, אדוני הרב, אני יש לי שאלה עצומה, אני אברך, קם בבוקר נצח חמה, יושב, לומד, הבנים שלי לומדים תורה, הולך לכולל, לומד, חי בדוחק, מורידים לי את משרד הדתות גם כן, באה היועצת המשפטית לממשלה, גם מורידה את ה-500 שקל הזה, מורידה. אם אני עושה את הרצון של הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא לא עושה את הרצון שלי? ותראה את פלוני, איזה רכב יש לו, איזה בית, איזה כלכלה, איזה שעון יש לו, לא מתפלל, לא מניח תפילין, לא לומד, לא שומר טהרת המשפחה, למה ככה? אמר לו, הרב, אני אענה לך תשובה. מה? כמה שותפים היו בחטא עץ הדעת? 3. מי הם?
אדם הראשון, חווה והנחש. אדם הראשון קילל אותו הקדוש ברוך הוא בזעת הפכה תאכל לחם. עד עכשיו היו מלאכי השרת מביאים לו אוכל מוכן, עכשיו לך תזיע כדי לאכול. אנחנו לוקחים את הלחם, שמים 10 אצבעות על הפת, הנה כל לך יסברו. 10, למה 10? כי 10 מלאכות יש עד שאתה אוכל את הפת, חרישה, זריעה, קצירה, דישה והרקדה וכו' וכו'. האישה קילל אותה הקדוש ברוך הוא בעצב תלדי בנים. הנחש, מה קילל אותו הקדוש ברוך הוא? ועפר תאכל כל ימי חייך. כל מאכל שתאכל יהיה בו טעם של מה? טעם של עפר. ופה נשאלת השאלה, אדם הראשון לא היה צריך לטרוח על האוכל, קילל אותו הקדוש ברוך הוא בזעת הפך תאכל לחם, זה כללה או לא כללה? זה כללה, כדי שיתרח, תזיע עד שתאכל. האישה בעצב תלדי בנים. מה זה בעצב תלדי בנים? תגידו לי, להבדיל, בעלי חיים שיולדים, ממליטים, הם צריכים אפידורל? וצריכים תומכת לידה? ותומכת לחימה? צריכים את כל זה? באמצע הדרך יולדים, ממליטים, ממשיכים הלאה, לא? אצל האישה, לכי לקורס הכנה ללידה, ותביא איתך תומכת לידה, ותומכת זה, וההורים, ומותר להם לחלל שבת כדי לבוא ולהיות איתה. בעצב תלדי בנים, זה כללה. אבל הנחש שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ועפר תאכל כל ימי חייך, אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח את האוכל שלך, כל טעם שתאכל יהיה עפר. אומרת הגמרא במסכת יומא, דף עיני עמוד א', בואו רואה שלא כמידת בשר ודם מידת הקדוש ברוך הוא. בשר ודם שילשין על החבר שלו, מה עושה זה שילשינו עליו? יורד עמו לחייו. אם הוא יכול גם להלשין עליו וגם להזיק לו, הוא מזיק לו. אבל הקדוש ברוך הוא, הנחש עבר על דבריו, החטיא את אדם הראשון, אומר לו הקדוש ברוך הוא, איזה אוכל שאתה רוצה תיקח, תלך, יהיה לך טעם של עפר, אבל תמיד יהיה לך את אותו האוכל, ותמיד יהיה לך אוכל. עולה לגג מזונותיו אימו, יורד מזונותיו אימו. ופה אני שואל אותך שאלה, ככה אומר לו הרב. ולכן נוסיף גם כן מה שכתבה הגמרא בברכות דף נ"ז עמוד א', מי שרואה נחש בחלום, טוב או לא טוב? זוכה לעשירות. למה? למה זוכה לעשירות? מי שרואה נחש בחלום, אומר רש"י, כנחש שעפר לחמו ומצוי לו בכל מקום. ואני שואל אתכם, ואני שואל אותך שאלה, אומר לו הרב. אדם הראשון בזעת הפך תאכל לחם זה כללה, נכון? האישה זה כללה. הנחש זה ברכה, לא צריך לעבוד, לא צריך שום דבר. לא צריך להכין לעצמו אוכל, לא צריך לטרוף. איפה שהוא הולך, הוא אוכל. אין לך ברכה גדולה מזו? מה התשובה? קדוש ברוך הוא אמנם העניש את האדם הראשון בזעת הפך תאכל לחם, אבל מה אמר לו? עכשיו אתה תהיה קשור איתי. עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם תאכלם בעיתו. גם הבעלי חיים, מה הם עושים? בשעה שהם רוצים לאכול, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלה. אבל הנחש אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח מה שאתה רוצה, ואל אשמע קולך, אל תפנה אליי אף פעם. אין לך עונש יותר גדול מזה שהאבא מרחיק את הבן שלו ממנו. אין לי בעיה של כסף. מה אתה רוצה? איפה אתה רוצה דירה? סביוני איפה? תבחר לך העיר, תקבל, אבל אל תבוא לארץ, לעיר שלי, לא רוצה לראות אותך. אין לך כללה יותר גדולה מזו שהאבא אומר לבן, לך מעליי, קח כסף, קח זהב, אל תהיה איתי בקשר. וזה מה שעשה הקדוש ברוך הוא לנחש. וזה הכללה הכי גדולה שיש. אומר לו הרב, אם האברך מקבל 1,800-2,000 שקל, ועוד 600 ממשרד הדתות, והורידו לו את ה-600 שקל, חתכו בבשר החי, מה רוצה הקדוש ברוך הוא? תתפלל עוד יותר טוב. עם ישראל נמצאים במלחמה בצפון, בדרום. אני רוצה שדווקא האברכים, דווקא בני תורה, דווקא אלה שמעמידים את העולם, אני רוצה שיתפללו יותר חזק. לכן אני מוריד להם את ה-600 שקל האלה. יקבלו ממקום אחר, אבל פתאום הבן אדם רואה שחותכים לו בבשר החי, מתפלל בתפילה יותר חזקה. אבל אלה האלופים והאנשים האחרים שמקבלים לך משכורות של עשרות אלפים ומנהלים מאות אלפים, אומר להם הקדוש ברוך הוא, קחו מה שאתם רוצים, אבל מה? אל תפנו אליי. אל תפנו אליי. נחזור. עם ישראל התלוננו על הקדוש ברוך הוא. נפשנו קצה בלחם הקלוקל.
מה שולח להם הקדוש ברוך הוא? את הנחשים השרפים. למה? אומר רבנו בחיי, מה היה הטענה של עם ישראל? כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. הרי יש לחם ויש מים, מה היה הטענה שלהם? אנחנו רוצים פעם אחת שתוריד לנו מן לכל החודש, לכל השנה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אני נותן לכם את הנחשים, לנחש אני נתתי אוכל פעם אחת לכל החיים, אבל זה כללה, זה לא סימן טוב. נתתי לו את האוכל שיקח מה שהוא רוצה ושילך מעליי. אתם, אני מוריד לכם את המן כל יום, בשביל מה? כדי שתתקשרו איתי. אתם באים אומרים לי, אנחנו לא רוצים להתקשר איתך, אנחנו רוצים מה? שתוריד לנו פעם בשנה? וישלח אדוני בעם את מה? את הנחשים השרפים, וינשכו את העם. נותן לך הקדוש ברוך הוא דבר טוב, תודה לו. כשאתה מודה לו, תרוויח כפל כפליים. כשאתה מתלונן, מוכיח אותך הקדוש ברוך הוא, וזה לא משתלם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.